מלוך שלה ביוקר לא בודק את המחיר. לא צריכה לשאול את המראה במעלות, אני יודעת מי הכי יפה בעיר. כולם מחכים לה על הממתינה, אם זה לא דחוף לה אז היא לא עונה. לא עושה סיפור, שמה בעלה בעטור עם הפיג'אמה, קח מספר ואז תמתין. תרשום 052-538-164, תוסיף גם 8, הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר. אופס, הבאתי לו מספר אחר. אופס, I did it again. מכיר אותי אז יאללה שתי כוס מים כך אוויר. הגננת בידה בגן שהיא מבזבזת לי את הזמן, לימדתי את המורה שלי לאן לצאת, מבקש כל הלוח שלי איבן. כל המקרה שלי מגנטת, הרמת כאן ביקש ממני פטים, מי זאת רוקדת על הבר כאילו אין מחר. רוצה את המספר? תרשום 052-538-164, תוסיף גם 8, הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר. אופס, הבאתי לו מספר אחר. אופס, I did it again. תוסיף גם 8, הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר. Hit me baby one more time.